חיפשתי עוד יהודיות, במיוחד אלו שפחדו מהערבים, שהם דיברו איתי בצורה של, אוי, אני מפחדת להיפגש, מה הם יגידו, מה הם ירצו. זה הפרות מאוד קשות של זכויות אדם, שאני חייב לומר שגם בג"ץ משתתף בהם, כי בג"ץ מעולם לא היה מוכן לתת איזו הצהרה שיש להם זכויות כאלה ואחרות. שאני? כתף אל כתף עם מסתערבים בתוך הכפר חוטפים מחבל בשתיים בלילה, אז אני שם נחשב למלך ישראל. אבל כשאתה בארץ ואתה זה, אתה ערבי סוג ב'. החלוקה הזו לבתי ספר יהודים וערבים, זה משהו שהוא לקח לי זמן להבין את עוצמת הפשע של הדבר הזה, ורק תוך כדי ולאורך שנים הבנתי עד כמה הדבר הזה מסלים אותנו לחיים בנפרד. אז לגבי כיבוש, המדינה, ודאי שהחרדים סמכו מאוד על השחרור של הכותל, סמכו מאוד על שחרור חבלי ארץ ישראל. מצד שני, הרבה חרדים לא ראו בעיה בחילופי שטחים. ג'סר זה גן עדן. יש הרבה אנשים טובים. את הכתבות האלו לא תראו בגופי התקשורת המרכזיים. אין כאן סנסציה, אין דם, אין בהכרח סיכויים לרייטינג בחברה שמשועבדת לריגושים ועיתונות המשועבדת לסקופים. הכתבות הללו אומנם שמות קונפליקט במרכזן, אך מזווית אחראית שרוצה להעלות מודעות לסיפור מורכב מתוך דאגה ואחריות ליישובו. בואו נתחיל מפה אם יש עולמות תרבות של החברה הערבית. ערב, מג'דיידה, 35,000 איש ואין להם אולם תיאטרון. ארבע שנים אני אספתי סיפורים עד שהסכימו לתת לי. הם אמרו לא, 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 זה נורמליזציה, מה את רוצה ראויה? את רוצה שאנחנו ניתן לך סיפורים שיתורגמו לעברית? מה השתגעת? הכתבות נעשו במשך 3 שנים במסגרת התוכנית עיתונות שלום, פרויקט משותף של הטלוויזיה החברתית ומדרשת האדם. תקשורת שלום היא תקשורת בעצם שמניחה שאם אנחנו נמצאים בסיטואציה של קונפליקט, היא רוצה לא לקדם את מערכת היחסים הקונפליקטואלית ולהזין אותה, אלא להפך. איך לעשות תקשורת הוגנת, איך לעשות תקשורת שהיא מקדמת שוויון, מחוקרת שאלות של יחסי כוח. זה בהחלט איזושהי אידיאולוגיה שנכנסה לי ללב, לנפש ולעשייה שלי. בפרויקט השתתפו כ-180 נשות ואנשי מדיה, ערבים ויהודים, שביקשו ללמוד במסגרת משותפת על הסכסוך המתמשך, מתוך כוונה ליצור תקשורת אלטרנטיבית, כזו הלוקחת אחריות על הסכסוך ונוטעת גם תקווה. עסקנו בסוגיות הקונפליקטואליות הישירות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסינו לשאול את השאלות איך עיתונות שלום צריכה לטפל בהן. עסקנו בקבוצות המודרות משיח השלום, שאנחנו בדרך כלל לא שומעים את הקול שלהם ומה עמדותיהם ומה הם חושבים ואיך הם רואים גם את המלחמה וגם את תהליך השלום. מה בין חופש הביטוי להסתה? להגיע לשטח, שם לראיין את האנשים, לצלם בפועל. לדבר על סוגיות שהן באמת קשות, ולנסות ככה להבין אחד את השני. אני אחתתי את האדוות ווסעתי למעלומת תעתי בכל מה יחוס הסחפה. כתבת מקאלי אנו صديقتي סיגל عن تحسين مباني الرمل ومركز الرمل. הדבר בעצם שהכי תרם לי בתוכנית הזאת זה היה בעצם החיבור להכיר את הסיפורים האישיים ולהרחיב בעצם את התודעה שלי לגבי מאבקים של אוכלוסיות מאוד רחוקות. זה גרם לי להרגיש הרבה יותר קרוב לשטח ולהבין גם על עצמי שהשיח שלי הוא מאוד מוגבל וכל הזמן צריך ללמוד איך להרחיב אותו. اخترت الموضوع 48 كانت الفكره من زميلتي وانه الاشي كمان بيمثلني انا كصبيه عايشه بدوله اسرائيل بيمثلني كانسانه وانه بيمثل قضيتي كعربيه. התוכנית עיתונות שלום הפגישה גם את הציבור הרחב לתכנים. החל מפרסום כל תכני הרצאות ברשת לצד הכתבות שהפיקו בוגרי התוכנית,
ועד לערבי שיח לקהל הרחב, אליהם הוזמנו נשות ואנשי תקשורת מהזרם המרכזי כדי לדון במתח ובדילמות שלהם בנושא. אבל אתה לא קם בבוקר מרגיש שהתפקיד שלך זה להביא סוג אחר של תקשורת, תקשורת שמקדמת שלום לעומת תקשורת שרק מנציחה את השיח המפלג. ולכן בעיניי הדבר היחיד שחשוב, כן? היחיד. הסקופ זה הדבר בעיניי, זה הדבר המזוקק ביותר של להיות עיתונות, אם אתה מביא סקופים. אם לא, בעיניי זה סתם. לדעתי, רוב רובם של כלי התקשורת הם מגויסים לטובת השימור והשמירה על התדמית הדמוקרטית הליברלית של מדינת ישראל. בתום 3 שנים בהם רצה התוכנית בתמיכת האיחוד האירופאי, מחפשות הטלוויזיה החברתית ומדרשת אדם פרטנרים להציד את הפרויקט הלאה ולאפשר לנשות ואנשי מדיה נוספים להפוך לשגרירים של עיתונות שלום. It's great to be here for the final event of this project on peace journalism. This is peace is something very important for us the European Union and journalism of course it's part of freedom of expression, freedom of the media is something very important. What is very important in this kind of project is what we call the people to people, like people meeting each other, talking to each other, disagreeing. It's important also to disagree, to discuss. And that's a kind of moment when we are together. אני חושב שכל מי שמעצב את דרכו בעולם התקשורת חייב לדעת חלק מהדברים המרכזיים האלה. אנחנו מתייחסים לשלום, אבל זה תופס גם לגבי אתיקה ולגבי האופן שבו אנחנו רואים את האחר והאופן שאנחנו מסקרים את האחר. אני חושב שכל אדם שמתחיל בתקשורת כדאי לו מאוד להיות כאן ללמוד את הדברים האלה. אין שום מקום אחר שאפשר ללמוד אותם. اليوم انا بمارس مهنه السرد مش اي حدا يقدر يمارس مهنه السرد وكذلك الامر انتم بنات عربيات اول مره يركبن الحريه وكل الثقه على ايش يقولوا بالعربي زلات ايش بالعربي لا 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 حد زلمه لا حد زلمه اللي هي الركمجي اللي هي ايش الركمجي فالكل الحريه يمكن تساوي كل شيء بالحياه وكل شيء طبعا بايد كنت انت اللي تقرر حياتك مصير حياتك فعشان هيك راح نعمل مبادره من رقم جد كوب الامواج وهي المبادره راح نكون احنا كلنا يدي واحده تكيو اتخمامي هاي ميات بطيام جاسر בת הים ששברה כל הסטיגמות על האישה עשתה כל דברים שבמגזר לא מסכימים שעושים האישה עושה אותה ואני שברתי הכל עשיתי שחקתי כדורגל אני דגה בים אני הרמתי משקולות, הכל עשיתי, מה לא עשיתי, הכל עשיתי. מחוף הים בג'אסר, נמשיך לארון של אמנה כנענה בכפר קרה. פדלו, פדלו, ברוכות הבאות, פדלו לעמותה, עמותה כנענה. ראיתי אישה בתוך המטבח כל החיים שלה, אני אמרתי וואו, למה לא לתת לה מודעות חדשה? אז הידע שלי ניצלתי אותו בתוך הבית שלי. פתחתי את הלב ופתחתי את הבית והזמנתי את האנשים. נכנסתי אותה למקום כל כך מיוחד. קראתי לו אחלה אוניברסיטה חברתית. אנחנו לומדות במעגלים.
דרך מומחים, דרך מקצועים מלמדים אותנו. נשים יוצאות החוצה, כל אחד חוזר את הביתה, מסביב לשולחן מסברת מה היא למדה. וככה אני הרגשתי שאני הפכתי את הנשים להיות שגרירות למודעות החדשה. איפה היום את רואה את התפקיד של העמותה? ואת הפעילות שלך כפעילה חברתית בכלל בנושא של יהודים ערבים והתגייסות למען קידום השלום. שהקמתי את העמותה ב-2004, קודם כל מה שחשוב לי, מעמד האישה הערבייה. פעם הייתי בתל אביב, ראיתי וואו, כל היהודיות במסעדות, אמרתי ורדי, אין להן מחוות, אין סירים, לא מבשלות. כשחזרתי הביתה, אמרתי, בא לי לעשות מין פרויקט חדש. נשים מבשלות שלום, ועשיתי את זה. שש נשים בכפר קרע, שש נשים בברדס חנה. והתחלנו את המרתון, פעם כאן ופעם שם. אנחנו לא מבשלות רק אוכל, אנחנו מבשלות דיאלוג, כדי להכיר את האחר ולקבל אותו ולהזדהות אותו. כל מה שאני מחברת בין נשים בתוך הארון שלי, בתוך החדר הזה, אני מורידה את הדעות הקדומות על שנינו, כנשים יהודיות וערביות. זה העצמה, את לא יכולה להגיד העצמה רק ללמד א' ב' ג', לא. יש דעות קדומות על שנינו, שתי חברות. אז אני צריכה להוריד אותם. איך היום עמותת למענך היא אחד העמותות שמאמינה בחיים משותפים והיא מרימה את הדגל של חיים משותפים. אין לנו מנוס. בשכונת ג'בל מוקבר במזרח ירושלים מתקיימות מזה מספר שנים סדנאות העצמה לנשים. מה זה בשבילך העצמה? העצמה זה פשוט להעניק לאישה כלים שיביאו אותה מנקודה מסוימת להצלחה, הצלחה שהיא מגדילה לעצמה. את יכולה לספר קצת על הסדנה ואיך אתן עושות את זה בסדנה? אוקיי, הסדנה הספציפית הזאת שהיא הייתה שני מפגשים, זה התחיל מכל העניין של להגדיל, לתחום את החלום שלך, מה זה חלום בשבילך, לתרגם אותו לחזון ולמטרות, ליעדים מדויקים ולהתחבר לחוזקות שלך. אול אישי תקוויה וזירעת אוסוס סלימה לאי אישי בלחייה. وفي في يعني كثير احنا نساء يعني خصوصا مثلا انا ما درستش ما فوتش جامعات شيء فانا بطمح انه النسوان يكون معهم شهادات عليا من جامعات لان هذا باثر على حياتهم بعطي نتائج ايجابيه في بيوتهم برضه ولهم بصقل الشخصيه تمكين صقل لشخصيه المراه واعطاء المراه اشياء هي بدها اياها بس مش عارفه كيف توصل لها بارارا متقخوت 20 نشيم جنا كيلاتيت على خلكان نتوشه شيخشيروا بعצمان את הגידולים האורגניים הן מוכרות לאנשי הכפר, והכסף שנכנס חוזר לגינה ולקהילה. את הפרויקט מובילה אנהר מסעורי. החזון שלי או של המחלקה לקידום מעמד האישה הוא לייצר מקומות העסקה לנשים, במיוחד לנשים שהן לא הזדמן להן לרכוש השכלה גבוהה, או יש להן מקצוע או יש להן עבודה. ובאמת הקבוצה הזו היא מאוד רצינית, מאוד שאפתנית ורוצות באמת להיות חלק מהחברה ולתרום לחברה. ואחרי כל ההכשרות שכבר עברו, רצו לממש אותה. והיה החלום שלהם, וזה כאילו חלק מהחזון שלי, הוא באמת לייצר משהו בחברה למען החברה. והמחשבה שלנו הייתה מאוד מאוד חרחבה, ועדיין המחשבה שלנו היא מאוד חרחבה, היא להקים מקום גינה קהלתית, גינה שמייצרת ירקות בצורה אורגנית, למכור לאנשים במקום שיהיה חנות לתבלינים. אנחנו גם רוצות להקים סדנאות יצירה כמו סדנת נרם, אריגה, סריגה, גם תליאת קשים והמון המון סדנאות שאנחנו כבר בשירות לזה. מה זה עושה לכן כנשים? כל הרעיון הזה בעצם של נתינה. נתינה זה נותן לי שמחה, זה מעצים אותנו, מעצים את המקום שלנו בכפר. אתמול ההפגנה בג'לג'וליה, כל התפקיד שלי ושל עוד כמה נשים שכבר מובילות התארגנויות של נשים ברמה המקומית, זה לתמוך בהם. קודם כל לשלוח את כל הקרוזים לפני, לתמוך בהם, לעזור להם איך להתכונן, להיות שמה. להתחיל לצעוק ואז הן טובות כוח ואז הן לוקחות את המגפון ומתחילות לצעוק.
וזה כזה אתמול, אפרופו העצמה ואפרופו... אז זה לדעתי גם עוד סוג של... מה זה לדעתי? זה באמת ככה. זה להיות שמה ולדחוף קצת מאחורה ולהוביל לפעמים ולהיות בצד שצריך, וככה בעצם מתחילה להתפתח גם מנהיגות מקומית נשית. אנו זה בעצם אנחנו מאמינות שפעילות קהילתית מקומית והתארגנות קהילתית מקומית מחזקת מנהיגות קהילתית מקומית, וברגע שמחזקים מנהיגות קהילתית מקומית אפשר באמת להגיע גם למוקדי קבלת ההחלטות, לפוליטיקה המקומית, ומשם הכל מתחיל ומתפתח ומתקדם. חבר קהילות מוחלשות, מקומיות, פריפריאליות, יהודיות וערביות, במטרה לבנות את המדינה כמקום צודק יותר, בטוח יותר וטוב יותר לכולן. הם לא מוכנים לקחת חלק בהרס בתים, במחסומים לא חוקיים, בירי במפגינים. הם לא מוכנים להטיל מצור על אוכלוסיות, לעזור למתנחלים להרביץ לחקלאים פלסטינים. הם לא. ובתקווה שהדוגמה שלהם תחלחל ורבים אחרים יגידו לא. אני חושש להיכנס לכלא. בגלל התנאים הפיזיים והנפשיים והעובדה שלא עשיתי שום דבר כזה לפני. אבל אני חושב שבגלל האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה. אני ממש מקווה שהוא לא מרגיש לבד, ושהוא יודע שלמרות שהוא שם בפנים, עדיין יש מסביבו רשת צמיחה גדולה של אנשים שאכפת להם, איתו במאבק. לחשוב שאני עוד חודשיים אהיה פה בכלא, זו מחשבה מאוד משונה. לחשוב מה אני אעבור, מה אני ארגיש, האם אני אשמע את הצעקות. אבל אני מקווה שיהיה טוב ושאני אתרגש מזה שכולם מגיעים לתמוך. אנחנו פה כדי לתמוך בערן. סביר להניח שהפגנות כאלה לא מקרבות את סיום הכיבוש, אבל הן תומכות באלה שמסרבים, וכשמספרם יגדל, הם אלה שיסיימו את הכיבוש. אנחנו פה כדי לשמור על זכות הצעקה והסירוב, שמתישהו תהווה כוח פוליטי יותר חזק ותמנע את המשך הכיבוש. אז כשאני הייתי בכלא, היו גם מפגנות תמיכה שארגנו יש גבול ומסרבות, וזה היה אחד הדברים שהכי חיזקו ורגשו, התחושה שאת מחוברת בחוץ, שיש מי ששומר ורואה ואכפת ממך וממה שאת עושה, ושאת לא לבד בעיקר. כל מי שמכיר מישהו בתקשורת שינסה להכניס את זה, למרות שזה מאוד קשה, וזאת הדרך. לחץ פוליטי, זאת הדרך. ולכולנו כולנו בהצלחה בשחרורו של איראן. איראן אביב תמיד תזכור, הסבן הוא הגיבור! מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים,
וממש דוארים לתוך הצון. אל תקבו, אל תקבו. אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתרחק בצון. בג'יב אל-גנם, בג'יב אל-כלב, בג'יב אל-חייל מתל משיב. כל יום משקל, כל יום משקל. اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي بس اذا فيش مشاكل مشاكل كثير كثير تتروح عند البيت كيف الحال الحمد لله בלב בקעת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקעה כדי ללוות אותם בזמן המראה. מה הבעיה שלך עם הרועים פה? אפשר לדעת מה הבעיה שלך? מטריד אותי, גברת. يعني مش بس بصروخ بكحتك بقول لك ما بخليك الا بتطلع من المنطقه وبقول لك انت هاد ممنوعه يعني وبتلقى الكلب على الغنم والخيل ومثل ما شفت انت قبل شوي شو عمل وانت موجود كيف لو مش موجود انت بعمل اكثر الغنم بالخيل يا حنان هذا طريق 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 حنان على الطريق طريق لهناك ليش مشاكل تبدل مبعضهم ها يعني انت شفت قبل شويه بالخيل هذا غنم معشر يعني فيها بده يولد وهو بالخيل وبالكلب تبعه طبعا بدها تطرح انا بتعب على الغنم بخسر عشان الخروف هذا بصرف على اولادي على هذا هو بيجي بالخيل بالكلب بخلي الخروف بموت هذا طبعا انا بخسر عشان المشاكل والعنف صار اجهاد لواحد صار بس مش في نفس اليوم زي ما تقول اليوم بالغنم وبالخيل وهذا بكره بصير اجهاد بعد بكره الغنم مش على في نفس الساعه بتجهد بعد يومين بعد ثلاثه ايام بكون الخروف ميت في بطنها بصير אזור בקעת הירדן וצפון ים המלח משתרע על כ-1.6 מיליון דונם, שהם כמעט 30% משטח הגדה המערבית. מדינת ישראל אוסרת על הפלסטינים להשתמש ב-85% מהאדמות בבקעה. אסור להם לגור שם, לבנות, להניח תשתיות, לראות צאן או לאבד את האדמות. הקהילה ברשש עצמה גם לא מחוברת למקור מים. בזמן שארגון הבריאות העולמי ממליץ על שימוש של 100 ליטר ליום לנפש לשימוש אישי וביתי, תושבי הבקעה הפלסטינים נאלצים להסתפק ב-30 ליטר בממוצע, פחות משליש ממה שמומלץ. מדוע התחילו לפעול באופן הזה בבקעה, ומה עומד מאחורי ההתנהלות הזאת? מה שרואים היום זה תוצר של תהליך בכמה שלבים, כשהראשון הוא הריקון של הבקעה במהלך 67, השני זה הירי על הפליטים שמנסים לחזור לשם, השלישי זה הקמת ההתנחלויות ששודדות את המים ואת הקרקע במקומות הטובים ביותר בבקעה. מתוך 85 אלף איש בבקעת הירדן, נשארים בסוף 67 11 אלף איש, כלומר שמינית ממספר התושבים. בגדה המערבית אין מקום דומה לזה. ما بده غنم ما بده هذا هو بده الارض هذه بتبقى فاضيه ما فيها ولا واحد فلسطيني كرن كيمت لاسرائيل مشتلتت على معينات ومكورات ماي יש اكليم سوبتروبي ده جن ادن للمتيشوين خطلين بعصم ببيكات الاردن متبسس موديل של كيبوش كولونيالي שנותן רווחים למי שלפעמים מתחילים בתור קיבוצניקים, לפעמים מתחילים בתור מושבניקים, זה לא משנה. מישהו צריך לסלול דרכים, זה עושה בשבילם המדינה. מישהו צריך לאכוף על החקלאים והתושבים הפלסטינים, להשלים עם זה ששדדו מהם את מקורות המים. אני לא מפעלה לעבוד של חקלאים, אני עושה את מה שמוטל עליי, ואם מוטל עליי, להזיז. להזיז בהנחיית המתנחלים? ומישהו צריך להזרים משאבים חדשים כדי להחזיק את ההתנחלויות האלה אחר כך. כלומר, זה רווחים פרטיים וזה פרויקט של המדינה. מי שעומדים לצד הפלסטינים הם פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים, אשר פעמים רבות מגנים בגופם על הרועים, מבקשים מהצבא להציג אישורים, ולא פעם נוכחותם מאפשרת לרועים לצאת למראה לתחושת ביטחון. האם אלו הם באמת הפרובוקטורים כפי שהם מוצגים בתקשורת המרכזית? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר
באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שהם מתעדים אותם. הם לא משלמים מחיר הרי אף פעם על שום דבר שהם עושים, אבל הם כן יודעים שיש לזה איזשהו הד תקשורתי שהוא לרעתם. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים בצדק. אני הרבה פעמים אומר לאלחנן, שהוא אומר שאנחנו פרובוקטורים, שככה פרו אמר למשה ואהרון. כל מישהו שמכניס לאנשים רעיונות מוזרות כמו שיש זכויות, הוא הפרובוקטור. תוריד את הידיים. אנחנו משתמשים בפריבילגיות שלנו. יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. אין ספק שהנוכחות שלנו שם תורמת ליכולת שלהם לצאת חזרה לאדמות מרעה. אחד מההצלחות שלנו זה העצמה. אנשים כאן, לפני כמה שנים, רק היו רואים כאן את המתנחלים צופים עליהם למעלה, היו נשארים במאהל. היום גם כשאנחנו לא כאן, באומץ רב, הם באים, הולכים, גם בלעדינו, ומתעלמים עד כמה שאפשר מהמתנחלים. הדבר שהכי מפחיד את מדינת ישראל זה שיתוף פעולה לא אלים בין יהודים ופלסטינים. כי זה הדבר שהכי מערער על העליונות של היהודים. זה שישתפו פעולה באופן לא אלים. שיתוף פעולה אלים הם מתים, זה דבר שהם הכי אוהבים, כי הם יודעים גם להתמודד עם זה הכי טוב. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים, אשתדל להיות איש. במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם. Thank you.